ברוכים הבאים לעונה החמישית של נייטפול! טוב, כמו שאתם רואים יש לנו פה מלא אנשים חדשים ואנחנו נמצאים פה באזור ממש ממש יפה. יאללה, חבר'ה, בואו נתחיל! שיהיה בצד לכולם, ביי ביי! שלום חזיר. אוקיי, אני לוקחת הפסקה ממה שקורה שם. אני שומעת כל כך הרבה. נראה לי אני אשחה שם למעלה. כן, נראה לך? What the fuck? לא תגיד... הנה את אוקיי. אני שומעת מכל כך הרבה מקומות, זה כמו LSD, אני לא יודעת מה קורה כאן. כאילו בניתי בקושי קרפטינג טייבל ו... את רוצה עץ? לא, יש לי את האמת, לא תודה. או, שלום דקי. שלום. דקי. נתי זה בסדר, זה דקי, אבל כאילו. נתי זה בסדר. אוקיי, אז מה, אני חושב שלך זה לא נקי? אם זה לא נקי? נקי? נקי. נקי? גם נקי עובד. שבט הוראה. לא גיא, אתה אירונית, וואו. עושה לי פלשבק למשהו. יש לך פלשבקי? כן, יש לי פלשבק למשהו. דני, ממש אפשר להגיד שזה עושה לך... איירון! אני עם איירון! לא אכפת. למה אתה לא מסתכל בצ'אט אבל עשיתי בדיחה מטוב. עזוב אותך חיות ואוכל, מצאתי איירון. יש פה אנשים, יש פה... אחד. דברים שהם לא צ'רי. אתה יודע מה? לא. אני תקועה בפאקינג... לא, אני תקועה בסנואו. אולימפיק! אתה יודע איפה החוק שלה, לא... רגע רע לי. היי! שמעתי שיש לך אוכל. אולימפיק יש לך אוכל? אני ליטלי הרגע עמדתי... אוקיי, זה לא אמין שיש עליי דבר, אוקיי. אני הרגע עמדתי, אין עליי כלום, תעזרו אותך. יש לי לב אחד, פליז. אני מלך איירון. לא, אתה לא... יש לך לב אחד? It was at this moment that he knew. He fucked up. לא, באתי להגיד, יש לך מזל שבדיוק עלה היום, כי את ממש היית יכולה למות בשנייה. זה הקומוני! אוקיי. תפסיקי. רגע, איפה החיים שלנו גם מתים. אפשר את הדברים שלי? אני לא שומעת כלום, עשינו. רגע, יש כל כך ברעש. מה היה לך? אני אחזיר לחזור. היה לי פיקקס, אני יודע. כן, פיקקס, אקס, קול. אוקיי, תחשבי על זה ככה, אני כרגע באתי והבאתי לך אוכל. תסתכלי רגע. הבאתי לך אוכל. הבאתי לך אוכל. תביא לי את זה. אין לי אוכל עליי. היי, רגע, לא החזרת לי את האקס. היה לי אקס מאבן. אין עליי אקס מאבן. סמק, מישהו אחר לקח את זה. let's go. אני איתכם. תביא לי את האוכל שלי, מה זאת אומרת מה אתה משלם? ירד למערה. זה עומד להיות הטאמנייל שלי, רגע. שיפון. תביא, נו. מה זה? אני לא רואה. אוקיי, זה הטאמנייל. תודה נוגה. אני פותח גרופ, אני קורא לה... הגופי. והסיסמה? הסיסמה? 838. רגע, מה הסיסמה? שכחתי. somewhere over the עמק. שאני בדרך. לא זה. דברים חולפים על פניי. דרך כשאני בדרך. מה? היי, בא לי גם! רגע, הלו. תיכנס גם, תעלה גם, מכה שמנית. רגע, מה קורה? רגע, לא שמתי לב לזה. לא, רגע, אבל אתם הולכים מהר מדי. לא חינוכי. זה זמן טוב להגיד אגב שיש לי אוכל פשוט לא מחומן. בוא נעשה שולחן סעודה, בואו נהיה מנומסים. אוקיי. וואו. פנסי ביותר. איך בזה? אני לא אוהב לשבת באמצע. אני אשמח גם לקבל איירון. זה טיפה אגואיסטי מצדך לקחת הכל. זה האיירון שאני מצאתי. לא נכון, גם אני מצאתי את זה. היא פשוט לא אמרה שהיא מצאה את זה. מצאתי איירון. אתם רוצים עוד? מצאתי איירון. נראה לי שהיא מצאה איירון. כן, את חושבת? תני לי לנחש, משהו עושה לך רושם. חברים, נא להיזהר, יש פה דיפ דארק. רגע, בגרסה שלנו, אומייגאד, לא דיפ דארק. יש סיבה שאני לא משחקת בגרסאות האלה, איזה עדכון מיותר. אוי, לא. ברור לכם שאנחנו מתים היום. אוקיי, אני הולכת, אני חוזרת, ביי ביי.
אוי ובוי, אוי ובוי. אוי לא. I hate you. איך פאקינג מורדן. תזמן שלו, הוא עוד לא שלא הזדמן. יזדמן. אני חושבת שנשאר לנו עוד פעם אחת להפעיל את זה, ואז כאילו, ליאור, לא, ליאור, לא, ליאור עצור, ליאור עצור. שם יש עוד אחד. ליאור עצור, זה לא לא, תלוי לא, בבן אדם, יש זה ממש עוד. לא תלוי בבן אדם, ליאור, עצור, זה תהיה הפעם השלישית שלך, אז גם אם זה תלוי בבן אדם, הלך עלינו, אין לך איך לרדת לשם. אני עם תקציב איך זה נכון. קרה, ליאור? נוגה. אומייגאד, אומייגאד. אוקיי, אני הולך. אני לא קשורה לזה, אני לא קשורה לזה. זה לא היה רעיון טוב. ליאור, פשוט רוץ, פשוט רוץ. רוץ. בוא נצא מפה. בדיוק מה שאני עושה. אוי אוי ואבוי. יש כאן... אומייגאד, לא לך. אוקיי, חבר'ה קדישה. בסדר. נראה לי אני מצליחה לברוח. אני בשיפט וחוצה ביירון. לא שזה עוזר כי אני חוצה ביירון. איך אני לידו? אני פיזית ברחתי מכם. מה זה זה? אני שומעת, אוקיי, אני בורח, זהו, הצלחתי. זה הצעדים נראה לי. אוקיי. פשוט פעימות לב שזה. אני כבר על 35 איירון, 36, 37. היי. אוקיי. אני בורח, זהו, הצלחתי. זה הצעדים נראה לי. אוקיי. פשוט פעימות לב שזה. אני כבר על 35 איירון, 36, 37. היי. לא מאמינה לך. ליאורצ'י, הכל טוב, אני אמצא את דרכי בחזרה. אתה כל כך לא. אני חד משמעית כן, כאילו זה... כל כך איבדת עכשיו את כל הדברים שלך. אנחנו ממש כאילו לא התרחקנו רחוק, אז זה הכל בסדר. טוב חבר'ה, אני עוזבת אתכם, מצאתי אנשים, ביי. מה? לא. מה? אגב, אני פה לידכם, כאילו, אני ממש רואה אותך, נגיד. אוקיי. אוקיי, איפה אתה? נכנס למערה בתקווה למצוא את הדברים שלי. good luck. זה חד משמעית לא יקרה, כן, אבל... רגע, העיקר הכוונה... אתם יכולים לשמוע אותי? תכיר נתי. כן, שואלים אותך צ'יקס. אוקיי. אם היא לא דיברה איתי. לא אתם. או דקי 14. הם לא יכולים לשמוע אותי. להשאיר את הלוט של נוגה פה? לא, נהיה נחמדים רגע, אני אסביר. אומייגאד, הם הרגו את נוגה. אני רואה כאן דני תום אחד והם פי אחד. רגע, אני באה אליכם. הם בשיחה ממש ארוכה. מה זאת אומרת? איך אתה יודע שהם בשיחה ארוכה? למה לא מצליח לטפל? זה מצחיק, אני שומע אותם אבל הם לא שומעים אותי, אני יכול לצטרף כמה שנים. כן, זה כמו רוח רפאים. אני שומעת אותם. רגלים עליהם. אירוניק, הסיפורים שיש לי אוכל הם סיפורים כאלה. תדפס שנייה פה עוד שתי בלוקים, חוץ מהבלוק הזה. איזה מהם זה הצ'רי? תשים לב, אתה אמור לקפוץ עם ווטר בקט וכאילו להצליח. מי רוצה אוכל לטיניני? אני. רגע, איפה היה האוכל? אוכל! אומייגאד. מה הסיכוי של... MP. טוב, רגע, אתם השגתם אוכל כי אני לא. לא. נגמר לי כולם האוכל. לקחו את זה. זרק הכל ולא השגתי כלום, אז בדיוק תכננו ללכת לאסוף. אז יאללה, בוא נראה איפה יכול. רגע, איפה אנחנו עכשיו? אנחנו לא לכיוון רגע. הצ'רי? הולי שיט, יש כאן עוד אחד? אומייגאד, יש פה עוד עמק? מה? עוד יש כאן עוד עמק. עמק? לא, אבל הוא הרבה יותר מכוער, בואו נשאר בזה הרגיל. כן, האמת שהוא השני נראה הרבה כאילו... יותר יפה. גם מישהו מהצ'רי היה פה. אני חושב גם שהיא באה, לא משנה, אתם ממש כאן. זה ממש נראה מכוער, לא עומד שיקר לכם. יש שם צ'סטים וראש. רגע, אני רוצה לראות של מי הראש הזה, פרוץ במים. פה דברים, מה זה? מה לעזאזל. מה יש לו פה בצ'סט? מה זה רזין קלאם? אמרנו שאסור לגנוב, נכון? נכון, אסור. מה זה איי בלוסום? אבל לא גונב, מה זה רזין קלאם? מה זה איי בלוסום? איי בלוסום? מה זה איי בלוסום? יש שם פרח. כתוב עליו איי בלוסום. אם מישהו השאיר משהו בתנור זה... רגע, יש פה שלט. האזור של האנשים. אוקיי. רגע. מה זה אומר? ומה אנחנו? אזור... רגע, איך אני כותבת? דן. אוקיי. פשוט אם תציג את יווני. למה באנו לפה? אין כאן אוכל. אני אמרתי לכם שאין פה אוכל. אז סתם באתם ורשמתם על האזור שלכם. כן, לא, היה שלט שהיה רשום עליו האזור של האנשים. לא, מה? מי רשם את האזור של האנשים? אני רשמתי רק האזור. אני שומעת פה את אמה נראה לי.
היה מקום שהיה עליו האזור של האנשים, ואז רשמתי מהצד השני פשוט האזור של הדולפין. אני דקה יוצאת. אולי נתי שינה. אוקיי, טוב, תהנו לכם פה, אני... סורי, הייתי בקבוצה. היי. היי. סליחה, הייתי בקבוצה. בסדר. או, אמרלד. מה את עושה? כרגע מנסה לחזור, אבל אני אוכל כל כך, אז זה נורא איטי. תראי, תודה! אני גם אשוויץ. תראי. אומי- תדעי מה גזרים שלך. תודה רבה! אומייגאד, שנייה מתתי. או! זה יכול להיות קרמה מטורפת, באמת. ממש מולנו. אוקיי, אמה פשוט נתנה לי גזרים, זה היה נורא נחמד מצידה, היא נתנה לי גזרים והשוויצה בזה שיש אנחנו להם. בדיוק הולכים לווילג'. Enchanted לברר היי אם יש שם לשולחן, עדיין זהירות, יש שם לבה. אומייגאד, וילג'. פה. מה? אוקיי, יש וילג' ממש כאילו ליד האזור שלנו. אנחנו הולכים לכיוון, אני לא רגיל לכל הדברים שקוצים לי על המסך. איפה רשום את חשבתי הכיוון? שאנחנו חוזרים לצ'רי, גייז, אני לא... כן, אבל אז הבנו לא, שאם נלך לווילג' אולי הווילג' נשתיק. ליד הצ'רי, אז הכל טוב. אבל רגע נכנסתי לצ'רי, אז אני צריכה עכשיו לצאת כאילו. אוקיי, את רוצה לתפוס לי אזור? שור, אני אעשה את זה בעצם. זה יהיה נחמד יותר. מה אתה צריך? הלו, אני בגרוף. צ'יק, אני צריך לדבר איתך, יש לי משהו ממש חשוב להגיד לך. תפסי מה אתה רוצה להגיד לי? תקשיב, אני החלטתי שהדרך היחידה לוודא שאני טוב זה לאחד את כל האנשים שיש להם שם של חיה בתוך השם. אז יש 3 חזירים, יש את שייני בני ויש אותך, ליאור צ'יק. אני מרגיש... נראה לי מרגישה... שאתה כאילו ממש מפספס את דקי. יש דקי? אני דקי! ממש מדברת איתך ברגע זה. דקי, אני מאוד מאוד מצטער שפספסתי אותך לגמרי, את גם מוזמנת לקבוצה שלנו. בעצם המטרה של הקבוצה, מה? המטרה, אנחנו מאוחדים, אנחנו כרגע מאוחדים. מה שיקרה אחר כך יקרה אחר כך. אנחנו מאוחדים כחיות. אוקיי, אני בעד. קדאווי על סוס. קדאווי על סוס? קדאווי על סוס, תגיד לו שייכנס. הוא שם שלט. עמק 2. מה הוא שם? הוא פשוט שם שלטים והוא כותב עמק 2, נייס. מה זה אומר? למה? בתוך הבתים. הלו, כולם נכנסים לי. פשוט רושמים לי בתוך הזה שאני בעמק 2, אוקיי? זה השטח שלי. מה קורה כאן? אוקיי, מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה קורה כאן? למה כותבים עמק 2? קרפטינג טייבל. די. לא לסוס. זזה. תמדיפות. עצרי. עצרי. היי, אנחנו לא רוצים ריב. תתקן את זה. אישה בעמק 2. לא, מה עשית? למה אכלת את זה? אני לא אוהבת מה שקורה כאן. אוקיי, הם שומעים אותנו. לא פרדי. רגע. בוא לפה, תביא. נתי. תן לי רגע. יש לי את המנהיג בואי שלהם. רגע. אולימפיק, בוא. קדימה, אני עליך. לא, רגע, למה הפכתם את זה לעמק 2? לא. אוקיי. אישה בעמק 2. או, let's go. אומייגאד. כל הכבוד. לא, היא זזה. לא, מה היא עושה? יו. וואו. זה מה ש... מה פספסתי? מה קרה? הם מתחילים להרביץ לי עם חרב. הם פשוט מרביצים לי עם חרב. אוקיי, הם ברחו. יופי, אני לא אוהבת אותם. אבל כאילו, אני אהבתי שהם כאילו כותבים עמק 2, כאילו יש עמק 1. מה זה עמק 1? אני לא יודעת, חושב אבל... שהם מהעמק השני ושהם באו... הם מהעמק הרגיל. אתה מתכוון להר המפואר שמצאנו שם קודם? אני לא חושב שיש סיבה להשוויץ בזה שאתה גר שם. זה באמת, כאילו, זה ההפך הגמור מפלקס.
זה בושה, זה עצוב לחיות שם. בוא נלך לעמק שלהם ונרשום עמק 2 האמיתי. העמק היפה יותר. לא רגע, שנייה, העמק של העמק המכוער, העמק המכוער יותר. פשוט נלך לעמק שלהם ונכתוב כאילו העמק המכוער. לא, בואו פשוט לא נרד לרמה של בואו נתעלם מהם. כן, זה מה שעשינו אבל עד עכשיו. בואו נמשיך לעבוד על הבתים שלנו. אנחנו עמק השלווה, גייז, אנחנו צריכים לעמוד בשם שלנו. רגע, אני עומדת לשלוח נראה לי לכל העמק הצ'רי שאנחנו עמק השלווה. אנחנו צריכים spread the message, אנחנו צריכים לעשות spread the message. אנחנו צריכים להפיץ את הבשורה, לספר לכולם. כן, אני עומדת לעשות וויספר לכולם. כן. אני עומדת לעשות, רגע, אני ישן. אני פה ליד אולימפיק אני אעשה וויספר עכשיו לכולם, דקה. אני אפתח את הרשימה של עמק הצ'רי. עמק השלום, נא להתנהג בהתאם. זה מה שאני כתוב? זה מה שאני כתוב להם? אז כן חברים, זה היה הסרטון הראשון שלי בנייטפול. אני מקווה שנהנתם, ואם נהנתם תעשו לייק וסאבסקרייב וכל השאר הדברים. ביי!